ישר ללב. כעת סיפורים מרתקים של שלושה יוצרים. כל אחד מהם יחשוף מיד סיפור שלא גילה מעולם. והפעם אנחנו מארחים שלושה שמצאו פתרון לדילמות רגשיות ואתיות במהלך העבודה כשאסור לטעות בה. אורן נהרי, עורך חדשות החוץ ברשות השידור, נזכר בשידור החי מרוסיה, כאשר המחשבות נודדות אל עבר אביו, שאיננו עוד. אייל בן ראובן, האלוף במילואים, שחוזר אל הטנק שנדלק, כשהוא מפנה חבר שנפצע, והמחשבות נודדות אל עבר שני החברים, שנותרו לכודים בתוך הלהבות. אורי מנוס, קצין תותחנים ראשי לשעבר, חוזר אל הימים במלחמת יום הכיפורים, כשנכנס בנעלי קצין העיר, והדכן ישירות משפחות שקרוב משפחתם נהרג בשדה הקרב. שלום לכם. אורן נהרי, נשוי לורד, אב לטל ולעידו ולפיקסל, שעליו נדבר עוד שנייה. עורך חדשות החוץ בערוץ הראשון, מגיש השעה הבינלאומית, עורך וכותב ספרי רפרנס, האיש המכובד הזה שאתם רואים עם החליפה שמביא לכם את החדשות מתאילנד ואוקראינה והבית הלבן ומה לא. אבל היום, בפינה הזאת, בשיחה הזאת, נדבר על דברים אחרים לגמרי, על חתולים ועל משחקי קלפים ורגעים מרגשים בחיים. וואו, רגעים מטלטלים יש המון. מכל מיני סוגים ומינים. הרגע שבו אבא אומר שהוא חולה בסרטן, ופתאום האבא הגדול והעצום והחזק, הוא, הנפיל הזה הוא בן אדם. ואחר כך כמובן שהוא מת כשאני בגיל 21. הרגע שבו נולדים הילדים. הרגע שבו פגשתי את ורד אשתי. רגעים מקצועיים לאין שיעור. אתה יודע מה, אני אחלוק איתך רגע אחד של מקצועיות, כי הוא דווקא מתקשר לעניין של האבא. 8 במאי 1995, יום השנה ה-50 לניצחון בעלות הברית על גרמניה הנאצית. משדר מיוחד וממלכתי כדרכו של ערוץ אחד, דודו ויצטום חברי מגיש, אימנואל הלפרין בפריז, יואב טוקר נשלח ללונדון, אני במוסקבה. וכשאני עומד ומשדר משם את המצעד של הווטרנים, ואבי נפטר שנים רבות קודם לכן. ואני משועשע כי אני בפיצול אישיות. אני מצד אחד משדר ומסביר את הדברים, ומצד שני ישנו בתוכי הילד הקטן שאומר, אבא תראה אותי, אבא תסתכל עליי. אני פה, אני במוסקבה, אני משדר, אני עורך חדשות החוץ, אמרת בלי טייטלים, בכל זאת הטייטל. כי אבא מת כשאני בן 21, ואבא מת כשהוא מודאג. מה יהיה עם הבן שלו? מה יהיה עם הילד הזה, הילד שהוא לא פרקטי, הייתה מילה כזאת, כן? הילד שאוהב לקרוא, הילד שלפעמים נראה מעופף, מה יצא ממנו? אתה יודע, יש דאגות, אני היום בתור אבא, גם אתה, אתה יודע, דואגים לילדינו, ונורא נורא רוצים, גם בעניין של גאווה, אתה יודע, משל אבא, תסתכל עליי, הגעתי למשהו בחיים. לא. אני לא מדבר איתו, אני לא רוחני עד כדי כך, לא איתו ולא עם אמא שלי, שנפטרה גם היא בגיל מאוד מאוד צעיר. אני אבל מקבל דרישות שלום עקיפות. מכיוון שאני מוכר קצת, או לפחות לקבוצת גיל מסוימת, ואני מגיע ומשוטט בארץ, ומגיע להרצאות, ומגיע מלווה כמדריך נסיעות לחול וכולי, אז באים אליי אנשים, אנחנו זוכרים את דודיק, אנחנו זוכרים את זה, כמה שהוא היה גאה בך, אם היה רואה אותך וכולי וכולי, אז כן, הדברים האלה קיימים. וכמובן, אתה יודע, עם השנים אתה מתבגר, ואתה רואה שגם ההורים, כמו כל אותו דור, היו להם את החולשות שלהם, היו להם את היתרונות, והיו להם את החסרונות, והיו כל הדברים. ואבא שלי, ורד אשתי, לא האמינה לי בהתחלה כשאמרתי לה, אמרתי לה, תשמעי, הוא היה גבר יפה תואר. ואני גדל בידיעה, בתחושה, שאני הבן המכוער של דודיק היפה. וזה עד עצם היום הזה. מהבחינה הזאת שאנחנו מגיעים לכל מיני מקומות, לפני כמה שנים, אני בא להרצות בחיפה.
וורד נמצאת איתי, ומי שמציג אותי אומרת, מה שמציגה אותי אומרת, אתם אולי לא זוכרים, אבל אורן שהוא איתנו, אורן נהרי, הבן של דודיק, והיא שומעת, ואני שומע את ההנחה הקולקטיבית מכל הגרלס בתנועות ה-80, כמה שהוא היה יפה. אז היום זה משעשע. כשאתה גדל, כשאתה טינאג'ר, פחות. אבל כן, זה היום דברים אחרים לגמרי. לפני כמה זמן היה לנו את יום, היה לנו מפגש מחזור. יום השנה ה-40 לצאתנו לחופשי. ואנשים מתכנסים ומגיעים מטורונטו וממלבורן ומכל העולם, ופוגשים אותי אנשים, והמון אומרים לי, תשמע, איך היה לנו ברור שזה מה שזה, איך היה לנו ברור, אתה גם בתור ילד, היית, ואני רוצה לשאול אותם, תגידו לי, איך לכם היה ברור מה אני אהיה, כשאני לא בגיל 18, בגיל 25 לא היה לי שום מושג, לאן אני אתגלגל ומה יקרה איתי, אבל טוב, כנראה ש... זה יצא שוב איכשהו, אולי זה איזה ראייה בדיעבד של אנשים, אולי מתאים לציפיות שלהם, אבל שיהיה כך. מה הסיפור שאף פעם לא סיפרת? יש כמה דברים לא מאוד פרועים, שתאמר האמת פה מיד. אין פה דברים היסטריים שאתה יכול לחשוב עליהם בשום תחום שהוא. הדברים שעשו בני דורנו, שזה הדור שלצורך העניין התגייס למלחמת יום הכיפור, הדור שלי, למלחמת יום הכיפורים, והשתחרר למהפך, והיה במעונות באוניברסיטה באותה תקופה, אז אלה הדברים לא באופן חריג בכלל. מה הסיפור שאף אחד לא יודע עליך? אני לא יודע אם יודעים או לא יודעים. קודם כל שביקשתי להיות מפקד הגדנה, אחרי תפקיד די מכובד של מפקד, תותחנים פיקוד צפון בשלום הגליל, שלרשותך יש כל חילת תותחנים, לפחות 40 גדודים, ואני חושב שעשיתי את זה די בהצלחה, ואז בדרך כלל, איפה הקידום? תת-אלוף וכו', ומשהו, לא. אורי מנוס מבקש ללכת ללמוד חינוך, ואחרי שנתיים של לימוד, שזה תואר שבדרך כלל עושים אותו בארבע שנים, אני מבקש להיות מפקד הגדנה. מה הסיפור שלא סיפרת מעולם? אני אוהב מוזיקה. זה הדבר שמבחינתי אני מניח שאם לא הייתה מלחמת יום כיפור, אני הייתי אמור להיות היום איזה מנצח של איזה תזמורת. אני עד היום, אתה יודע, אני שר בחבורת זמר. גם כשהייתי מפקד אוגדה סדירה וגם זה, זה מה שנקרא תחום השפיות אני קורא לו. שירים יפים. היום אנחנו עובדים על תוכנית של שירי מתי כספי, למשל, בחבורת זמר. יש לנו פשוט מנצחת מדהימה, רחל, שעושה מאיתנו חבורה של לא זמרים גדולים ולא זה, אבל עושה לנו דברים מאוד מאוד יפים.